כשמאיה הזמינה אותי לדבר כאן לפני כמה חודשים, החלטתי לעשות ניסוי, וביקשתי מ2,000 החברים שלי בפייסבוק לכתוב משפטים שהצוות הרפואי אמר להם שבעקבותם הם החליפו רופא או מרכז רפואי. לא עברה שעה וקיבלתי עשרות תגובות כמו רופא שאמר, את שואלת יותר מדי שאלות. מי הרופא כאן? אני או אתה? אני לא מבין מה חשבת לעצמך. התגובות האלה לא הפתיעו אותי, אלא רק חידדו את מה שאני רואה בשטח. ואז הבנתי משהו חשוב. בשנים האחרונות כולנו מדברים על רפואה מותאמת אישית. הבנו שלא כל תרופה מתאימה לכל מטופל. הבעיה שאותה אני רוצה להציג היא שהתקשורת שלנו לא מותאמת אישית. אנחנו מדברים אותו דבר עם מטופלים שונים. סטטיסטיקה לגבי תמותה למשל יכולה להיות חשובה ובעלת ערך עבור מטופל אחד, והדבר האחרון שמטופל אחר ירצה לשמוע. אנחנו חייבים להתאים את התקשורת שלנו לכל מטופל. בדקות הקרובות אני אדבר על נושא התקשורת מכמה כיוונים, ואגיד לכם שיש לנו אינטרס מאוד גדול להקשיב ולכבד את המטופלים שלנו. כמובן, יש הרבה אנשי צוות שכן מתקשרים בצורה טובה, אני אדבר בהכללה, כי הנושא הזה קורה יותר מדי ואפשר לפעול על מנת לשנות אותו. איך זה נראה במערכת הבריאות? הייתה מטופלת, נקרא לה איריס, שהתקשרה אליי בוכה ונסערת. היא אובחנה עם סרטן ואמרה שמאוד חשוב לה להיות מעורבת ואקטיבית בטיפול שלה. היא קבעה פגישה עם הרופא שלה, ובפגישה הרופא אמר לה, את אל תעשי שום דבר, רק תקחי את הטיפול שרשמתי לך. אתם יכולים לדמיין את התסכול ואת חוסר האונים שאיריס חוותה. מספיק שהרופא היה אומר משפט כמו, את מוזמנת לפנות לרפואה משלימה, רק תדברי איתי לפני, לוודא שזה לא מתנגש עם מה שאני נותן לך. זה הכל. את יוסי ליוויתי בתקופת הטיפולים הכימותרפיים שלו, ולאחר סיום הטיפולים, בסוף פגישה עם הרופא שלו, הוא אמר לרופא, תודה רבה ושלום. הרופא אמר לו, לא הייתי נפרד כל כך מהר במקומך. לסוג הסרטן שלך יש נטייה לחזור. מדובר ברופא בכיר, ושמעתי את זה מ3 מטופלים שונים שלו. אלה רק כמה דוגמאות ממה שאני רואה בשטח כמעט כל יום. יש 2 גורמים שאם נפעל לשנות אותם, נוכל לדעתי להשפיע על כל נושא התקשורת עם מטופלים. הגורם הראשון הוא הקשבה. חבר טוב שלי, גיורא שרף, ערך מחקר בקרב 2,000 חולי CML מכל העולם. הוא ביקש מהם לדרג את תופעות הלוואי שקיבלו לתרופה מסוימת מהקל לקשה. במקביל הוא ביקש מקבוצת רופאים לעשות את אותו הדבר. בתוצאות ניתן היה לראות פערים גדולים בין התפיסה של הרופאים לאלה של המטופלים. שלשול לדוגמה נתפס כתופעת לוואי קלה ומשנית בקרב רופאים, ועבור מטופלים רבים מדובר בתופעת לוואי קשה שאף מפסיקים לקחת טיפול בגללה. מספיק שרופא ישאל מטופל ספציפי מהן התופעות הלוואי הקשות עבורך ויוכל להתנהל שיח סביב התאמת טיפול וניהול תופעות לוואי. אני יודע מה אתם חושבים, למי יש זמן לנהל שיח ב7 דקות עם כל מטופל? אך השינוי עליו אני מדבר לא לוקח בהכרח יותר זמן ולפעמים אפילו פחות. התפקיד שלנו הוא לרפא מטופלים, אך איך נוכל לרפא מטופל שמסרב לקבל טיפול? הגורם השני שעליו אני רוצה לדבר הוא השפה בה אנחנו משתמשים. הענות לטיפול, הצמדות לטיפול, האם המטופל עושה מה שאנחנו אומרים לו או שהוא מפריע לתהליך? השפה הזו חייבת להשתנות. השפה הזו מושתתת על אני יודע והמטופל לא. זה לא הענות לטיפול, זה מעורבות בטיפול. זה לא הצמדות לטיפול, זה אחריות על הבריאות. עבור מטופלים יש לזה הבדל מאוד משמעותי. אנחנו רוצים שיהיו מעורבים, אנחנו רוצים שישאלו שאלות, אנחנו רוצים שיבינו מה אנחנו מצפים מהם. מה אני מציע? העולם היום מבין את החשיבות של התקשורת המותאמת אישית. הגיע הזמן שמערכת הבריאות תפעל לצורך קידום הנושא ותקיים הכשרות לצוותים רפואיים. כולנו מדברים על המטופל במרכז. המטופל לא צריך להיות במרכז, המטופל צריך להיות בחזית, להוביל את הטיפול לצד הצוות הרפואי. תודה רבה.
גיא, זה יהיה בסדר אם אני... קודם כל, תודה. היית נפלא. תודה רבה. אם אני אבקש ממך לספר במילה איך הגעת לעשות את מה שאתה עושה ועל הרקע האישי שלך במערכת הבריאות? כן, בוודאי. אני התחלתי את הדרך שלי בתור חולה הודג'קין לפני 10 שנים. לאחר כשנה הייתה לי הישנות ועברתי השתלת מח עצם עצמית, ולאחר כשנה הייתה הישנות נוספת ועברתי השתלת מח עצם אלוגנאית. מתוך זה החלטתי שהנושא של החוויה ואיכות החיים של מטופלים הוא השליחות שלי, ובזה אני מתעסק ב8 שנים האחרונות, בללוות חולים ולעזור להם לשפר את איכות החיים שלהם בתקופת הטיפולים. תודה. תודה.